היי, ורציתי להגיד לך שתלכי בדרכים טובות ושתחזרי בשלום, כי כולנו רוצים שאת תחזרי בשלום ושיהיה הרבה אהבה, ואנחנו יודעים שאת תחזרי וכולנו שמחים כשתחזרי. איך אני אומר את זה? שאם כל המשפחה שלך אוהבת אותך, אז גם אנחנו נאהב אותך. כל העולם יאהב אותך. כשתחזרי, אז את בטוח תלכי בדרכים טובות.